שם הריקוד, מלאכים בשמיים, ריקוד מעגל, ריקוד שלי, מבצע חיים ישראל, ימין ימין על קו מעגל, ימין, שמאל, מושכים, 2-3, סיכול חילוף בשמאל, משקל ימין, משקל שמאל, ממשיכים, תימנית לאחור בימין, חצי סיבוב לשמאל, תימנית לאחור בימין, סיום החלק פנימה בימין, פתח, שמאל, סכל משקל ימין החוצה, משקל לשמאל, משקל ימין, חצי סיבוב יוצאים אותו דבר, פתח, שתיים, כפיפה ומשקלים, משקל, משקל כל הריקוד מההתחלה, ימין, שמאל, צ'צ'ה שהייה, סיכול חילוף, משקלים, משקל תימנית בימין, חצי לשמאל, פונים, 2-3, תימנית, חצי סיבוב, נכנסים בימין, ימין, שמאל, כפיפה משקל ימינה, משקל, משקל, פונים לשמאל, אותו דבר, החוצה ימין, שמאל, כפיפה משקל ימינה, משקל, משקל, וחצי סיבוב, עוברים לפזמון. פזמון, החלק האחרון של הריקוד, סיבוב ימינה בימין, ימין, 2 שהייה, להתקדם, 2-3, משקל, משקל לאחור וסגור ימין, כתף ימין למרכז מעגל. סיום הריקוד, סיבוב בימין, סכל, סכל, אחורה 2-3, משקל וסגור, חוזר סיבוב. סיבוב להתקדם, להתקדם ומשקלים. משקל, משקל לאחור וסגור. סיבוב, סיכולים, סכל, סכל, אחורה 2-3, סגור. רקדנו את הריקוד, חלק ראשון פעמיים, פזמון פעמיים, חלק ראשון פעם אחת, פזמון, חוזר 4 פעמים, הפעם הרביעית היא סיום, סיבוב 2-3, להתקדם ומשקלים, משקל, משקל לאחור וסגור, סיבוב, סיכולים, סכל, וכמו בשיר הם אומרים, תימנית לאחור ופתח לנו הדלת. מלאכים, הריקוד מוקדש לשמעון ישראל נחמן ברפואה שלמה, בבקשה, חיים ישראל. מלאכים הקדושים, העומדים ברומים, אכול חינם ומפותח. השם נחמה נתן לי בית וגם לחם, אך מדוע לביתו לא חוזר. מלאכים הקדושים, העומדים ברומים, אכול חינם בלב כואב. השם ברחמה תאיר לי שמש שצוחקת, אך מדוע בצער הוא יושב. מלאכים הקדושים, אנא בקשו שלום בחום של תחילה.